שלום, אז היום אנחנו הולכים להכיר נושא חשוב, וזה תכנות מונחי עצמים. אז למה בכלל משתמשים בתכנות מונחי עצמים? היתרון של תכנות מונחי עצמים הוא שהוא מאפשר לנו לארגן את הקוד בצורה מסודרת ויעילה. אז במקום לכתוב שוב ושוב את אותו הקוד עבור כל אובייקט, אנחנו כותבים מחלקה אחת, וממנה אפשר ליצור הרבה אובייקטים שונים. ככה אנחנו חוסכים זמן, כי הקוד יוצא קצר יותר ונמנעים מחזרות מיותרות. זה גם יותר קל להבנה, התוכנית פשוטה יותר, קלה יותר לתחזוקה ולניהול, ואם רוצים גם להכניס שינויים בעתיד. אז בואו נתחיל להיכנס לזה. אז בואו נדבר על המשתנים. אנחנו מכירים את המשתנים הרגילים, את האינט, את הצ'אר, את הפלוט, דאבל ובול. אבל לפעמים אנחנו נרצה ליצור משתנים אחרים שמתאימים יותר לצורך שלנו. המשתנים האלה הם המחלקות, ובאנגלית classes. אז נניח שאנחנו נרצה משתנה או קלאס שמתאר לדוגמה תלמיד או חתול, או שאני בונה משחק ואני צריכה משתנה שיתאר לי את הדמות מהמשחק. בעזרת תכנות מונחי עצמים אנחנו יכולים לבנות מחלקות שיתארו לנו בדיוק את הדבר שאנחנו צריכים. אז בואו נראה יותר טוב מה זה מחלקה. אז כל מחלקה מורכבת משלושה דברים. מהתכונות, שזה המשתנים של כל אובייקט. אז ניקח לדוגמה את מחלקת תלמיד. לכל תלמיד יש שם, יש את תעודת הזהות שלו, יש את הכיתה, ויש את ממוצע הציונים שלו. ניקח דוגמה נוספת, למשל, משתנה מסוג שחקן במשחק. אז נניח שאנחנו בונים משחק, ויש לנו שחקן. אני רוצה שיהיה לנו קלאס שמתאר את השחקן ואת התכונות שלו. אז לכל שחקן יש כינוי, יש לו שלב במשחק שהוא נמצא בו, יש את כמות החיים שנשארה לו ואת מספר הנקודות שהוא צבר. הדבר השני שיש במחלקה הוא הקונסטרקטור, זה הבנאי. הפעולה הזו של הבנאי היא הפעולה הבונה, והיא אחראית להביא את הערכים הראשונים לאובייקט. למשל, נמשיך עם הדוגמה של השחקן, אז השם שלו זה מקס, השלב שלו במשחק הוא שלב 5, נשארה לו כמות חיים של 80, והניקוד שלו שווה ל-13,250 נקודות. הערכים של הקונסטרקטור הם קובעים איך יראה התלמיד ואיך יראה השחקן, מה הערכים הראשוניים שלו ומה התכונות הראשוניות שלו. במחלקה יש גם מתודות. המתודות זה פעולות שמשותפות לכל האובייקטים, ועליהם אנחנו נסביר בסרטון הבא. אז בואו נראה דוגמה לאובייקטים. נניח שאנחנו רוצים ליצור בתוכנית 3 משתנים מסוג תלמיד. לכל אחד מהם יש תעודת זהות משלו, יש לו גיל, יש לו כיתה, ואת ממוצע הציונים משלו. אלו אובייקטים מופעים. אז בואו נראה פה דוגמה. אז יש לנו 3 מופעים, 3 אובייקטים, סטודנט 1, סטודנט 2 וסטודנט 3. שלושת האובייקטים האלה הם משתנים מסוג סטודנט, והם מציגים 3 אנשים שונים, אבל יש להם את אותם תכונות, ולכל תכונה יש ערך שונה. איזה ערך? לפי מה שמתאים לסטודנט, לאובייקט עצמו. אז למשל לסטודנט 1, זה יש לו בשם הוא מיכל, לתעודת זהות היא 2233, והכיתה היא כיתה ח' והממוצע הוא 88. לאובייקט הזה, לסטודנט 1, יש את התכונות שלו ואת הערכים שהוא קיבל. לסטודנט 2 יש ערכים שונים, יש לו את אותם קטגוריות, את אותן תכונות, אבל ערכים שונים. וככה גם סטודנט 3, שהוא יוסי, יש לו תעודת זהות אחרת, הוא בכיתה ה' והממוצע שלו 95. עכשיו בואו נראה איך זה נראה בקוד. אז יש לנו קלאס סטודנט. בחלק הראשון מייצרים את התכונות של המחלקה. כרגע אנחנו לא ניכנס לנושא של הפאבליק והפרייבט, רק נכיר את המבנה הכללי. התכונות הן מגדירות את סוגי המשתנים שיהיה לכל אחד מהאובייקטים. עכשיו, אז למשל במחלקת תלמיד, התכונות הן, כמו שאמרנו קודם, השם, התעודת זהות, הציון והכיתה, הממוצע והכיתה. עכשיו החלק השני הוא הקונסטרקטור, הוא מקבל את התכונות, את המשתנים, ואז הוא שם לכל תכונה את המשתנה שהוא קיבל. בשקופית הבאה אנחנו נראה דוגמה של זה. במחלקה יש גם את המתודות, אבל גם את זה נראה אנחנו בהמשך. וככה בגדול נראית מחלקה. עכשיו בואו נראה איך יוצרים את האובייקטים.
אז הנה דוגמה, אנחנו יוצרים פה איך אנחנו יוצרים אובייקט ואיך אנחנו משתמשים בקלאס הזה. אז פה יצרנו מופע של אובייקט חדש שנקרא סטודנט אחד, והוא מסוג וממחלקה של סטודנט. כלומר, יש לו את כל התכונות שקיימות לאובייקט ממחלקת סטודנט. עכשיו, כדי ליצור אובייקט חדש, אנחנו משתמשים new student. עכשיו, אחרי שעשינו new student, יש לנו מופע חדש של האובייקט, יש לנו אובייקט חדש, ונשאר לנו להכניס לו את הערכים. אז הנה, עכשיו אנחנו גם מכניסים לו את הערכים, את השם, את התעודת זהות, את הכיתה ואת ממוצע הציונים שלו. ואז אנחנו מקבלים את האובייקטים עם התכונות שהכנסנו להם. קיבלנו בו את שלושת האובייקטים מאובטחלים עם ערכים של בתכונות. אז לסיכום, מה ראינו פה? אז יש לנו קלאס, יש לנו מחלקה. המחלקה היא תבנית שמתארת אובייקט ואת המאפיינים שלו. יש לנו את הבנאי, שזה הקונסטרקטור, הוא עושה את הפעולה שבונה את האובייקט ומאתחלת את הערכים הראשוניים שלו. אנחנו יכולים לבנות כמה אובייקטים שאנחנו רוצים מאותו טיפוס, מאותו קלאס, כאשר כל אובייקט הוא לעצמו, והוא מייצג תלמיד שונה עם ערכים ותכונות משלו. אז זה הבסיס לתכנות מונחי עצמים, ועכשיו נעבור למשימה. המשימה של השיעור הזה היא יצירה של מערכת בנקאית פשוטה שהיא מבוססת על תכנות מונחי עצמים. במערכת הבנקאית ניתן ליצור חשבון בנק עבור לקוח, ניתן להפקיד כסף לחשבון, ניתן למשוך כסף מהחשבון, וניתן להעביר כסף מחשבון אחד לחשבון אחר. המשימה הראשונה תהיה לבנות מחלקה שמייצגת חשבון בנק. בחשבון הבנק אנחנו נרצה להחזיק נתונים כמו שם הלקוח, מספר חשבון ואת סכום הכסף שבחשבון. ועכשיו אנחנו מבקשים לבנות בנאי שמאתחל את שלושת השדות. והערה קטנה, בבנק שלנו לא יכול להיות סכום כסף שלילי בחשבון הבנק, החשבון לא יכול להיות במינוס. אז בואו נמשיך, הנה המשימה, יש לנו פה קוד וצריך להשלים את החלקים שחסרים, את המשתנים, להשלים, להתחיל את הקונסטרקטור, ובהמשך להשלים את ההדפסות. בהצלחה.